Zenim shach mit gam u emino vazay zurich shi shabeli boy be kiboy is baye is biats moy al shnu fal ven is lach mish mam ludet vir a chem alats moy achis aneyach val ide anu hu anu cho yach sel madre gusoy vir a chem Malatz moyach yisaneach, yalideu anocho, yasoy namadrei gusoy. Oy virachei malavatz moy, achi yisaneach, yalideu anocho, yasoy namadrei gusoy. V'yalidei hu anucho, yachsoi l'madre gusoi, v'azai tzurich shisha v'liboi v'kiboi, v'yisbayesh b'yatzmoi, al shenufal v'nishlach, v'shumai nuret, v'yirachem al atzmoi, ad shisaneach, v'yalidei hu anucho, yachsoi l'madre gusoi, Ois gimel anuchu dikdisho, yikorum yoit, ki al yedei shemisaneach, al sheruch hoig meakdisho, al yedei ze nifsak mei chevel atimo, venis kashe lechevel dikdisho, vechein ki shemisaneach al eizet vatavo, shihi nichsof elov, hi lehepich, chas vishuloim. Ois dalet anuchu shemisaneach, udam alavo edoisof, Oy amit hasagusoy, oy alavoy noisav, oy amit hasagusoy, hi oise toivo, oy amit hasagusoy, hi oise toivo, mikamus digifim itaniyoyis, hi oise toivo, mikamus digifim itaniyoyis. Wie ein und mini nanucho, as is ois is beis gimmel, schau i de anucho dig dischu, schau i vin as is agif. Was ai ane schumo je choyle li his kuroi vle hagif, fri oit ja loi ma su gois, schi hi ma segis vachila ja ein schom. Achille, oi sale, fall i de achille bekaschres kuroi. Schi oi che, bim es sinis, Yaino yoichel b'derech haloto Al yidei alich achilo b'kashis kerui Shi yoichai b'msinis Yaino yoichel b'derech haloto Al yidei zenis takayim Haseichel V'nichno aksilis Ava kishi yoichel Kizo yilai v'sohoi Va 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 Al yidei zen Misgaber aksilis Al haseichel V'yali deize nechshach etzloi oi hira tzadik V'yeno yuchoy lekabel mimeni Yirov yahabo Yirov yahabo Oy speis Al yedai tzedukul atzadikim amitim v'lanim haginim Al yedai ze nasin geirim V'al yidei zen istakein p'gam u'achilo V'al yidei zen ishlam ha'seichel V'zoichel irois oir ha'tzadik V'al yidei zen zoichel ekavel mimeni yiruv yahavo
על ידי צדוקו, לצדיקים אמיתים ולעניים מגינים, על ידי זה נעשים גדים, ועל ידי זה נסתקים וגם הוא אכילו, ועל ידי זה נשלם השכל וזכל לדויס, אוי לצדיק ועל ידי זה זכל לקבל ממני גירו ויהבו, אוי סגים למי שיש לו ישליים אצל שוין הקוידש, ישוי מהבריא, יייייייס, יוכל יוירי ריסנוי צציס, הוא עשי עש שיש בכל דובר, ועזי החילו סוי אישה סיו סוי, וכל תניגב עיני אלו מהיסנוי צציס, הוא עשי עש, אם זה מיילי בו, הווה ווה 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 ווה, ועל ידי זה פונב מאירוי, אם זה מיילי בו, ווה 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 ווה, ועל ידי זה פונב מאירוי, וזכר לזכך הספונים כל כך עד שיחל לאוירי רחירים ששיבו על ידי שיסתכלי בפונים שלוי לבד כי ירק לכל עצמוי בפונים שלוי כמו במרו וירק איך שהיא משיקו בחוי יישך עד שבלו יתחוכו, יבלו ימי יישא, יאוירי אס חבירוי בסשיבו, רק ממה שיביט בפונים שלו לב, אבל לא הסתלט, כשיהודו מרגיש איזה רובוין שמסגב ואולב תאוס אכילו, ידע שיש לו יסוינים. וכן צריך לשדד, ילשבר אבהמי יש אלוהי, המסב לאחוי כי עיקר הרעובוין, הילה אבהמי יש, ועל ידי זה, הינו צייל מהסוינים. יויס היי, על ידי תאווה שחילו, ומחלוי כס, שמחופין, מבזין אוי סוי. איך שמשל, נס תאווה שחילו זכה, לשוליים, ויוז יש גם נמל לשוליים, ממרואים אוב, ויאז אין יסגלה, ונשרה בה, סוי וגודו אל בואו הילם, נוי זי, אוי סבוב מי שהיא משיקו, ותאווה שחילו, יודיע שהיא רוחוי כמי אמס, ויודיע שדינים שוינים אולו, גם זה סימן על דליס, גם יובו אל ידי ביזיון אוי סיבי שויש. יודיע שירוחוי כמי אמס, ויודיע שדינים שוינים מולוב. גם זה סימן על דליס, גם יובו אל ידי ביזיון אוי סיבי שויש. אוי סיים ישי משאבה. תאווה זכילו, הקדוש ברוך הוא עושה על יהודי מויפסים. אוי זכס, ננחנך ונחמם יומן, יש שני בני יהודם שיש שיינים עשי ימיים. יש שנפלי לבחינה שינו על ידי תאווה, עם מעשים ראויים, יש שהם אנושים כשרים ויופים, רק שנפילו שם על ידי אחילו, כי לפעמים כשיוכל אודם, מאכל שלא נסבורר, עדיין למאכל אודם. על ידי זה נויפל, מויכוי לבחינה שיינו. כי כשאויכה בגדישו וצהרו, בגדישו וצהרו, אז עמי פונה ואני שיח לו, ובו בו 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 בו, על ידי נחילו סוי. אבל כשיין אכילו סוי בגדי גישו, אז היה מחו מביא רויה אל הלגי. ועל ידי זה אויבי לספונו, ונויפה לבחינה שינו, ואפילו שנדמה יהיו אוילם שיהיו אויבי רשם, והאוי סייק. ויובו עסק וצוירו ובספילו אף ובחייני בבחינה שינו כי כל עבוד עושה אין אישה למטו ואין השם יסבורך נחס ממני וצריך להיות רואי משנו עושה ואי אפשר להיות רואי כי אם כשמסוירה התחילו כסוס מעצמאי ויסוירה דעשה שינו שלא יבל איומיו חס ושוליים בשינו זויכין
al yedei sipire masiois shel atzadikai emes. Ashlei azoiche luvoi letzadik ze, shiichal yoyredoi mishnusoi. Shlo yishan es yumav chas vishulavoyim. Ois tes machal isha yisraeli, surich li ois machal acha. Shenis bura yeyir. Vien boi shtim taroi vois, mea sitru achru. Ki machal shiesh boi taroi vois, al yirei machal kuzei yichal udov lachtoi. Vien ha beire shana machulimi al yidei emine. Shizoichin al yidei tanis. Was nasai der Achilusa ich kitschbrichi, ich chintai, apin wie ja, apin, ois, je, je. Kola tavois, im Chinas klebas, im Oisura, klebois im Oisura, is. Kibulaya tavois, juchola giflis kayen. Ich schon mis gabin in a tavois, alle hudam, hier is gabis a klebois, ala gdisho. Bruce Tavis and Tavis Achilo is a seum, as you call a Tavois, Nimshuchin Achreem, Echshem is Gabriel, Amshichin Esadi Belegulis, Vazi Hibbchinas, Nicha Groinom, Vienna Yuchole Davishim Dibe, if Nashem is Burah, Vatikin Lose Tahanis, Vazi Hal Lidaber, Vali Leze Yuchole Nekore, Varachoikim, Lashem is Burah, Shzeikish Lime is Wemi. Vazai achilu soy, yikudam yoyid, k'nal, k'nasa yichid gudol, al yidei achilu soy k'nal, dir alif, al yidei tavas achila nifkam akubay digdisho, vazim is gabrin vazepunim, shiye vadoi, k'noifel akubay de halagoyim, vihereshuim, yu vazepunim shiye vadoi, k'noifahayel hakubayid. אל הגויים והרשויים, ויהיו אז הפונים שבדויר, שהם נויטלים כל הכובוי לימים שולו, ואזי, היא בחינס אז תורויס פונים, בחינס הסגר בסדינים חס ושולוים, אבל כשמשברים תאווס החילה, על ידי זה היא נשיאס פונים, בחינס ביטל הדינים, על ידי זה היא נשיאס פונים. Al yedei ze hi nesis punim. Al yedei ze hi nesis punim. Vechinas bitladinim. Vazai akuvoi dikdishu bishlaimis. Vien shim sruru vismanis. Yuaze punim. Oisid beis. צריך לדעתי כמיוי, לבלי לכל יויסי מצרקוי. כי כשיוי חייל יויסי מצרקוי, מזיק לוי מיוי. כי אפילו שער המחולה מצטרפין, אם זוי סווחי לו, אם מזיקים לוי הרבה. אוי סייד גמל, כשאוד המייכל, אחי לא יסיירו, היא כמו בהימו, כי גדר אודה מלכויל, רק כפי מה שצוריך. איך שאויכל יויסר, היא מעשה ויימו ממש, ועל ידי זה שאויכל אחי לא יסיירו. על ידי זה בוחולי הקדח, אסרח מונו לצלון, וכן על ידי שמזדם אל יהודה מתוך מחולוי, מחול שלוי, נזבורי רדאי למחול אודם. על ידי זה בו גם כן חולי הקדח, אסרח מונו לצלון. אוי סידה ליה תו סחילה, היא יחס משולוש, תבוי שפויגמין, עם הסיר, הנה יירה שבלי. יא ידי שמקבלין חג הסיקה הסקרוי, על ידי זה נמשך דס, וצעקן תו סחילה, יאז זויכה, ליירה ולסבילה. אוי סתזבו נפומים על ידי המחולים.
שיוכלים מסקלקל החלויים בבחינת חלויים על ידי שנדלת חס ושוליים ויכולים לבואי על ידי זה לתימאס קרי חס ושוליים יתיקנו זה היא שמחו להסחזק ליועס בשמחו תמיד ויתיקנו זה היא שמחו להסחזק ליועס בשמחו תמיד תזעי מי שזכר לרבי אמיתי שידע אלוהיו היורו הקדוש עדס הקודוש ויזרו הקרוי ויהי איש חייל ולא להפך שקורן שלמזל נהיק על ידי זה יוכל לקבל וייסו אכילה הורא שרות סוין המפלג אוי ודהייני שיהיו אלוהי הרוצוין וייסו אכילה דהייני שיהיו אלוהי הרוצוין וייסו אכילה וישתוקק ויחשוף מאויד אליו יסבורך ורוץ המפלג בלי שיר בלי שם ידיעה שלא ידע כלל מה היא רוצה רק רוצה עם פושית בכלוי סנפש אליו יסבורך אוי סידן על ידי מזונה דגיפה דני תווס ואכילו איש עשיו נחלש מזונה דנשמוסו ונפגם הירו שיבחינס ריח טוי שייקה מזונה דנשמוסו ואיס ידחס על ידי שמקבלו תכוחו מייצר כווהם אהס שיוכל יחייך אס ישרוי קרוי על ידי זה מגבירים מזונה דנשמוסו על מזונה דגיפו אוי יתס יקרו אכילו מבשביל בירים כדי שיסבור אל המחול ויהיה נעשה ממני אמני שופר שיים עברו חויס שמבורכים לו אם אספלים ולא עניים ויועדים השם יסבורך וחוי חוי סו אכילו וזה צוריך כל עוד המחה ומשעס אכילו סוי ואז היו אכילו היווה וחינס כתוידס וזויכה לשמחה ונעשה מזה התורה של חסד ורחמים למלך שלוימוי שעל זה נמאס אנו אינרנו וגוי מבו התורה וחל בגוי מר ויעל ידי זה זויכה לפנו סובנו וקייל אויס חלב אופנה נבח נחמו נחמו ויומון כלך מישראל אפילו צדיק ודוי לצוריך שיהיה לו יאיזה צבח היום כל מי שיש לו ידעס יויסה גודל, שרי גודל יויסה ויויסה, שרי גודל יויסה ויויסה עיר, ועל ידי אכילה בקדישו, ויגרשו מים, על ידי זה ממתיקין, אוי זה הצעה שלא יסגבר חס ושולוים, אוי זכוף עליו על ידי אכילה בקדישו, ויגרשו מים, על ידי זה נעשה הפה, בבחינס קוימס הודם, וזוהי חלובוי, על ידי זה לבחינה שכינה, מדברס מתוך גרעיני, אבל מי שיין החילוסה בקדישו, אז הפיו שאוכל היא בגדר בעל חי, והרי היא בהם ממש, חס ושוליים, אוי זכו בייסיקה הירו, היבוע מניגשס אלו עודה משעס וחילו, על כן צריך לזוע מיואי לאחוי בקדישו, אלי אמשיך על עצמוין. אוי כי הירו היבוע מניגשס אלו עודה משעס וחילו, על כן צריך לזוע מיואי לאחוי בקדישו, אלי אמשיך על עצמוין, הירו הבוע אלו ועוז, ויהיה לי דזה זוכר לכל הנזכר יהיה באויז חוף חוף א', אויז חוף גמל צוריך לזוהי מיועיל, שלא ילך ופרים קודם שנזבש לו, קוצר כועלו אילון, כי יוכל להבין נפשו על ידי זה, גם עושה לתלוש פרי קודם בישילו, כמו שעושה לו קויץ,
Ilan koidem zmanoi. Ay gam usel itloish pri koidem bishelo. Kmai she yusel ukai itzilan koidem zmanoi. Ois chob dalek ishim evureich. Abrucho abba vala pri bchavune gedoilo. Ivi yida shum akrui. Al yidi ze zoichli nutzail. Shloi labei nafshoi. Holiday apri shalom is bashlo. Al yedei ze zohoichem. Linu tzayil shalom le'av nafsho al yedei apri shalom is bashlo. אם יצריך לזוהי בביחס עננין, בפרל בביחס הפיירויס. כי יש בוהם אבידויס הרבה שנצרוכים לברום, אלא לא יסום. אוי חופי, גם כשמבש נראה פיירויס בביסוי, אין המוי אלו זה להטיל לחוי פרי שלו נסבש לו על אילון. אבל אם הפיירויס לא נגמני, מנוחים איזה זמן. עד שנעשים מבישולין מעליין בתוליש זה מויל. אם יתל יחלון אז חופו ואביזו אשלוי לאחוי בהלאותו. דהייני במקידס כדרך גרגרון כי זהי בחינס על יתנינו וחילאי רק להגל עצמו לאחוי במסינס וישב הדס. If a day to hate it, Kedeirech, Shiochlim a day to hate it, Kishiyoshevudam Khushche, Vetzela Shilchon, Kachiochatomi, Afili Kishiyoche Levadoi, Vyani Elois Gimel, Ashrei Azoi Chiluzem. Nach, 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 מיומן נח נח נחמן מיומן נח נח נחמן נחמן מיומן נח נח נחמן מיומן Ayab, Abam Bachnusas, Abab, Avoy Rechim, Avoy Salif. Alidei Abachnusas, Avoy Rechim, Talmidei Chachomim Amitim. Letawab, Oich Beisoy, Alidei Hizeh, Zoichin Lemino, Elishabe Akfirois. Vial Ye Yedei Zeh, Mahalin, Misaknin, Atoiru Anafilo. יבל ידי זה מבלין, אם מסכנין מעלין. יבל ידי זה מעלין, יבל ידי זה נחנך ונחמו מיומן. ויבל ידי זה מעלין, אם מסכנין, התוירו הנפילו. של התמידי חכמים שאינם הגינים, שהם מכינס, שנדלדין יהידוין. שמהיהם בוהו. Kol ha'yisnagdis al yidei Hashem. V'al yidei ze zoichin nisgaber al ha'misnagdim. Ois beyes achnus ha'zoichin tamidei chachomim hitiken ha'tfilo ki yesh lecholu v'udam tfilo yisru ois. יקר אמינו בכינס תפילו בכיינס ניסים אהיין איילו בירץ ישראל ושם יקר עלי עשה תפילויס ויוכל לפעול בתפילו סוי מה שצורי יגייך ולבס עש ניסים
Eimaifsim amitim buoilam. Velavasos nisim, eimaifsim amitim buoilam. Velavasos nisim, eimaifsim amitim buoilam. Lavas is nisim, mi moisim amitim, boholam, ois beskish a poigmin beeret isruai, she bechinas a mina bechinas tfila, as a yoir din legulis, vike ye ye ye, she redes at filo, bahagulis, ve efshal, his pala velas is nisim, boholam, ve efshal, his palail, ve efshal, his palail velas is nisim, boholam. Moida yikush li v'rades elechmu, elechu. Tal nidi ayukar, liyagil lechava k'naisim yoyoy. Ay, I'm going to say, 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 I'